להיכנס אחרי סדרה כל כך מרשימה של פרויקט כל כך מרשים באוניברסיטת תל אביב, אנחנו גם ננסה. אני רוצה להציג לכם את סיכום ביניים של הפעילות של מרכז בר אילן, מרכז להוראה מתוקשבת באוניברסיטת בר אילן, במלאת שנה מלאה לפעילות. אנחנו אמנם התחלנו בדצמבר שנה קודם לכן, אבל בסמסטר ב' ששנה קודם לכן לא הייתה פעילות עניפה כמו שיש לנו השנה. על מה אני הולכת לדבר? האלטרנטיבי זה בגלל סיגל, סיכום ביניים אלטרנטיבי. כי סיגל אמרה, אני לא רוצה רק מספרים, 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 אתה בסדר? אוקיי, נחשוב, נעשה משהו אלטרנטיבי, ובעידן האלטרנטיבי תראו מה עשינו, ואני ניתן לכם גם מספרים ונתונים, אבל גם קצת תחושות בטן שלנו, וזה האלטרנטיבי. קצת, אני רוצה לספר לכם לאן אנחנו הולכים מכאן, שוב מבחינת הקונספט, פחות מבחינת המספרים. ובלילה עמלתי קשות, אנחנו עושים מחקר משותף עם הטכניון שמשווה גם לעומת אוניברסיטת מרילנד, ואני רוצה להציג לכם מה שנקרא ממצאים ראשונים של המחקר, וגם לקרוא לאוניברסיטאות אחרות שרוצות, מה? מה אני צריכה לעשות? לאן ללכת? לשמה? למה? מה? טוב, בסדר, פלסטי. אוקיי, אז רק אני אקח את הדפים האלה. זהו, זה מה שאני הולכת לעשות ב-20 דקות, אני מקווה שאני אעמוד בזה. בבר אילן התפיסה הארגונית שונה מתל אביב, ואתם רואים את זה בין היתר במספרים. התפיסה היא לא לרוחב, אלא לעומק, ואפשר כמובן להתבקר על זה. מה שאני גם יודעת שהמנהלים שלנו, פרופסור דוקטור אבי ודוקטור רפי נחמיאס, נפגשו ומתכננים לעשות מחקר, לבדוק בעצם מה הדרך שהייתה יותר אפקטיבית, מוצלחת, לא יודעת מה, אבל זה המספרים שלנו. הקורס הגדול ביותר, המרצה נמצא כאן, ארגון קבצים, דוקטור אריה פרנק, ואחר כך תוכלו לשאול אותו איך הוא מתמודד עם המספרים הענקיים האלה. סליחה, אני לא שומעת. כן, 521 סטודנטים בקורס שלו. כן, ארגון קבצים, ואחר כך הוא ישמח לספר לכם איך הוא מנהל את הקורס הזה. הקורס הקטן ביותר שלנו, קורס של עגנון, בנושא עגנון, 16 סטודנטים. אלה המספרים שאנחנו משרתים. הרשמות זה לא סטודנטים בהכרח, כי סטודנטים יכולים לקחת ממוצע, בעצם זה 1.5. אז זה הנתונים הכלליים. עוד קצת נתונים, וספרנו, אני מצטרפת איתך ענת, רונית כאן שלנו יושבה וספרה. מצאנו שבכל הקורסים הוטענו פריטים, מאגר ידע, כל מה שאמרת, אני מתחברת. חלק מהתפיסה שלנו, הפעילות האינטראקטיבית, ואתם רואים את הפירות שלה, ב-50% מהקורסים הופעלו קבוצות דיון, ושוב זה בין היתר גם כהנחיה שלנו ועזרה שלנו, בואו תפעילו את הנושא של קבוצות הדיון. משמעות, כן, אני מדברת על משנה, אנחנו לא מדברים על פתיחה ומה שנקרא להיות, כמצבה, ממש ככה. זה חלק מהתפיסה שלנו שאנחנו מעורבים ומדריכים מרצים להפעיל את קבוצות הדיון. סליחה? כן, מצבה, זהו, אנחנו לא מדברים על מצבות, אנחנו לא מדברים במקרה הזה על מצבות. מטלות באמצעות האינטרנט, באמצעות המערכת היילרן, ואנחנו גם משתמשים בסקרים. אתם לא רואים, כאן כתוב מספר, 1134. אתם יודעים מה זה? 1134, מישהו יכול לנחש מה זה 1134? מה? בקורס? הגדול, לא. בקורס שנקרא ניהול, טוב, נכון, זה מספר הודעות עד נכון למתי רונית? ליום ראשון, שישי שעבר, שנגמר הסמסטר, קורס ניהול תוכן וניהול פורומים של אלון אסגל, זה המרצה, 1134 הודעות. מה שאתם רואים עכשיו כאן, ההודעה שסטודנט, סליחה? אני לא שומעת? הודעות בפורומים, רק בפורומים. זה קורס שהוא פולי אונליין. ונפגשו פעם אחת בהתחלה ובסוף, ומה שמעניין, השבוע המרצה הגיע אליי ואמר לי, האם אפשר שהקורס ימשיך לפעול אחרי שהוא יסתיים, כי הסטודנטים מבקשים. לא, בוודאי שכן, והנה ההוכחה של אחד הסטודנטים, אלון, שאמר שהוא, לאלון, הוא מספר לו שהוא ישמח להמשיך ליטול חלק בפעילות הקורס. אני אגב לא מאמינה שזה יחזיק מניסיוני, כשרוצה זז, אני יודעת שזה מת, אבל בטח אנחנו נותנים את האפשרות. ואגב, השם של הסטודנט המוסתר, כי עד שקיבלתי את אישורו אתמול בלילה להראות את השם שלו, אנחנו מאוד מקפידים על הדברים האלה, והוא כתב לי שלכבוד הוא לו שנראה את מה שהוא כתב, אז זה בהחלט קורס מעניין ומרתק. אז זה היה 1134. מה מסכים? זה משהו כמו 28, 28, זה הצוות שלנו, 28.
לימודי מידע, קאצ'קס, מדברים כל הזמן. אבל מרתק, מרתק, ממש מרתק. אני אומרת לכם, אוכל לעשות מחקר שם, זה פשוט מדהים. קצת תמיכה טכנית. הנתון הזה של 800 פניות, שוב רונית בנתה מאגר נתונים שמאפשר מעקב אחר הפניות. מרכז פיתוח וסיוע ראשוני. אני מוכרחה להגיד שראיתי את הנתון הזה, הופתעתי. 800 זה נראה לי מעט, וכמו שאני זוכרת שהתייעצתי בתחילת השנה עם יהודית, היא אמרה לי, תראי, עיקר הפניות יהיו שוכחים סיסמאות, אצלנו כמחצית באמת שוכחים את השם בסיסמה, ו-45% מהפעילות שלנו נמצאו דואר אלקטרוני. ההסבר למספר הפניות המועט הוא כזה, אנחנו מדריכים את הסטודנטים, מגיעים לקורסים וגם עושים סדנאות לסטודנטים, שכתוב להם שזה חובה הסדנה אצלנו, לא שאנחנו בודקים את זה, אבל כתוב להם. אז זה הסבר אחד. דבר נוסף, הסיסמה שניתנת לסטודנטים היא סיסמה שמשרתת אותם לדברים נוספים, כמו ציונים וכך הלאה. אז זה הסבר, מישהו מצלצל, גם מישהו יכול לענות? בחיפה. אז זה מההיבט הטכני. ואמרתי לכם שאני רוצה לתת לכם סיכום אלטרנטיבי, אז הנה הוא מגיע. נפגשתי עם כל חברי הצוות, ואצלנו גם יש בערך כשבעה אנשים, עם כל אחד, ביקשתי מהם להגיד לי איפה הם היו בתחילת השנה מבחינת התחושות כלפי הפרויקט, ואיפה הם עכשיו. ואני מדברת על כאלה שהם כל הזמן בקשר עם הסטודנטים ועם המרצים. אז זה לא המחקר, אבל תחושת בטן, ואופרה ורונית אפילו נתנו לי את זה בכתובים, זה המפסר, חלק מהמפסר, המרכז לפיתוח וסיוע ראשוני. אז תראו מה הם כתבו, מה היה בתחילת השנה. וקיבלתי דוח ויש לי אותו. מרכז הוא, מי אתם בדיוק, מה אתם בדיוק רוצים? אז לא כתבתי את הסוף, שהסוף של השנה, בסוף השנה כבר לא שואלים מי אנחנו, שזה בהחלט, אנחנו רואים את זה. פחות אוהבים אותנו, יותר אוהבים אותנו, אבל יודעים מי אנחנו. אז זה התחושה של המרכז הסיוע הטכני. יש לנו מישהי שאחראית על הערכה, והיא כל הזמן עסוקה בנתונים, אמרת, תסביר את הנתונים, תגידי לי, מה את חושבת עכשיו על התחום הזה? אז נתון שאני חושבת שזה מאוד מעניין, זה המסקנה של התחושת הבטן שלה, שאומרת לנו לרוני, שהיא חושבת שהקורסים, ולנו יש כ-10 קורסים שהם פולי אונליין, בערך 10% מהפעילות שלנו, וכך היא רואה את זה. מה אני, מה שלי, המילה שכל הזמן מלווה אותי, ואני רוצה להסביר, נקודת ההתפתחות. מי שמכיר אותי יודע שאני הרבה זמן בתחום. כשאני אומרת התפתחות, אני אומרת את זה גם במובן החיובי. אני, כל כך ברור לי, שלא צריך להכניס e-learning או כל דבר כזה בכל מחיר, בגלל שזה ישנו, בגלל הטכנולוגיה ובגלל האופנה. אני קצת לא מסכימה איתך, זה קצת שונה מה שקורה עכשיו. גם אני באה מהאוניברסיטה הפתוחה ואני מכירה את העבר. זה משהו אחר מה שיש עכשיו, אבל זה יצליח רק איפה שיש צורך. חכמה גדולה, כן, מה זה צורך? אני אנסה להגיד, נכון, אני יודעת שאני חכמה גדולה, אני יודעת את זה. ותכף אני אגיד לכם, כשאני אדבר לקראת השנה הבאה, למה אני מתכוונת בצורך. בהתחלה זה גם צורך שלא ידוע, לפעמים אתה מעורר אותו, אבל אני יודעת שבמקומות שכפינו את הכניסה שלנו במרכאות, מה שנקרא, אנחנו און קמפוס אוניברסיטי, נפגשים כאן באוניברסיטה, בואו לא נעשה עוקף כאשר זה לא צריך להיות. אז זה דבר מבחינתי, וההתפכחות הזו, התפכחות, הייתה לי שיחה גם עם דוב, פרופסור דוב תעני, אמרנו במילים כאלה ואחרות שאנחנו קצת מופתעים מההצלחה. שלנו. ציפינו לקושי רב יותר, ואנחנו בהחלט מופתעים, ואני אומרת את זה בהחלט בשמחה, לא שאין לנו בעיות, כמובן שיש לנו בעיות. עוד פרויקט שאנחנו ממש שמחים עליו, ואני רוצה לדבר עליו עכשיו, אבל הוא הולך קדימה, יוזמה של מיטל, אתר אינטרנט של משאבי מידע ללמידה מתוקשבת, אני בשמחה מציינת את אוניברסיטת חיפה, ואורה, תכף אני אפנה לך, במיוחד הספרייה, את אורה זהבי, כן, מיד אני גם אשאל אותה שאלה, כי היא צריכה לעשות משהו, זו הזדמנות שגם אני אשאל אותה. האתר הזה אמור לאגד בתוכו מקורות מידע, כל מה שרלוונטי למי שעוסק בתחום, כנסים וכך הלאה. אני ממש שמחה על הפעילות, על הנכונות של כל אוניברסיטאות, ולא יכולתי פשוט, למטה יש גם אוניברסיטת תל אביב, ומצד שמאל, מה יש למטה? הטכניון, כן, אבל כמובן, אני מציינת שוב את אור הזהבי, כי באמת היא מאוד מאוד מעורבת. האתר הזה עומד להיות אתר דאטאבייסי, זה אומר שאנחנו נפתח אותו גם
אנשים מבחוץ שיוכלו להפעיל חומרים. אנחנו מתכוונים גם לעשות דבר שאני מקווה שבימים הקרובים יהיה כבר הסנונית הראשונה, והכוונה היא לעלות קורסים לדוגמה. אני רוצה להגיד לכם למה אני מתכוונת. לא אתר, לא מאגר של חומרי למידה, לא זה הכוונה. הכוונה היא לעלות דוגמאות של קורסים, והקורס הראשון שיעלה עוד שבועיים, קורס של אגנון, פרופסור הלל וייס. אנחנו נעלה את הקונספט, זה קורס שהוא פולי אונליין, יש בו, והוא הצלחה, זה עוד דבר. אנחנו יודעים שהוא הצלחה, ובעצם המרצה יעלה חלק, כולל יסביר מה הקונספט שהיה שם, והוא יהיה, הוא יהיה סגור בסיסמה של גסט גסט כזה, זאת אומרת, אנחנו נסביר איך להיכנס. אנחנו באמת רואים את עצמנו כמובילים, אבל אני בהחלט רואה את האוניברסיטאות הולכות יחד איתנו, ושוב אנחנו ניתן את התמיכה. 5 קורסים אנחנו מתעתדים, הקורס השני, שכחתי להגיד לך אריה, זה יהיה שלך. ושיטות מחקר, שוב, זה קורסים שמרכיב האינטרנט מאוד כבד בהם והם מוצלחים. אז פשוט אנחנו מבקשים מהמרצים שתשתפו פעולה וניתן דוגמאות. אז ברגע שזה יהיה אנחנו נגיע לכם, וכמובן נבקש מאוניברסיטאות אחרות להצטרף. אני רוצה להגיד לכם שזה כיף לא נורמלי, יש לנו כבר ווב מאסטרית של האתר, אופרה, ויש לנו גם עדנית, וגם אני קוראת לכם, אם יש לכם חומרים, בשלב זה דרכנו, אבל זה הולך להיות בהחלט בטוח. זה עכשיו, לאן אנחנו הולכים מכאן? כן, אורה, הקורס של פרופסור גבי סלומון, נכון, הזכרתי. אנחנו, אני אורה צריכה להביא גבי סלומון, זהו. מה קורה איתו, יהיה? שלום, אורה. כן, אבל יהיה הקורס, גבי סלומון, יהיה משהו שלא אצלנו? אז ישראל צריך לצלות את הקורס, איך זה נגיד? לא הבנתי, מה אמרת? תחזרי בבקשה. טוב, אנחנו בשבוע הבא אצלכם, אז אנחנו ננסה... כן, אני יודעת, אבל... טוב. יאללה, נתקדם. אמרתי לך מתפקחות, ותודה אורה. אמרתי לך מתפקחות, אבל הנה נקרא, מה אנחנו הולכים לקראת שנה הבאה. אנחנו מצפים לגידול של 50% ויותר, נכון לעכשיו, בהיקף הפעילות. שאמרתי צורך, אנחנו מזהים, מחפשים נישות שבהן יש צורך. ונישה שזהינו שהיא מאוד מאוד מתרחבת, האקזקיוטיב MBA שלנו. והאקזקיוטיב MBA, כל קורסי ההשלמה עומדים, הם כבר במצב של fully online. הרעיון הוא להגיע לסטודנטים שיוכלו להתחיל עם בלי להגיע לקמפוס, להרחיב את קהל היעד, לא מטעמי טכנולוגיה דווקא, לא מטעמי ה-e-learning, באמת, פרופסור יהושע ליברמן לא ממש מכיר את התחום למקו, אבל מבין שזה כיוון להגיע לסטודנטים. הביקוש הוא אדיר מבחינת הסטודנטים. אני יכולה להגיד לכם שקורסים במנהל עסקים, בסמסטר קיץ אנחנו מלמדים, יש קורס שבו המרצה בחו"ל, וזה יכול להתבצע רק כי פרופסור דוב טני ממנהל עסקים, אחרת לא, האוניברסיטה לא הייתה נותנת לנו מרצה בחו"ל, מה זה באמת הקורס באוניברסיטה. הקורס הזה בקיץ, מספר המרשמים עומד בדרך ממוצע 20-30, ובמקרה שלנו, תוך שעתיים סגרנו את ההרשמה, ואני סגרתי, לא המחלקה, כי הביקוש היה רב, וזה שילוב של סינכרוני וא-סינכרוני, אז אמרנו, באמת זה אוברקיל, יותר מדי טכנולוגיות באמצע, אבל אני יכולה להגיד לכם שזה זיהוי של צורך מבחינתנו. איזה תמיכה מקבל קורס כזה, מרצה של קורס כזה, פולי אונליין? אנחנו באמת, אוקיי. אם ראית ההיקפים שלנו הרבה, אני אשווה את עצמנו לתל אביב. ההיקפים שלנו הרבה יותר קטנים. כשהתפיסה אומרת, אנחנו מלווים את המרצים. מלווים את המרצים מההתחלה עד הסוף, כולל נותנים לו עזרה בהתענת חומרים, כולל מעמידים לרשותו אסיסטנטים מקרב סטודנטים שיעזרו לו או לה לכל האורך. אנחנו כל הזמן, כולל להגיע למרצה. אני מוכרחה להגיד לך ביושר, אנחנו כבר מתחילים להתפרק מזה, כי אנחנו לא מסוגלים, כי המספרים הולכים וגדלים. אבל מצד שני, המרצים הופכים יותר ויותר מנוסים, אז יש לנו את השגרירי, של אריאל פרנק, גם לקח כמה מרצים ומלווה אותם. אבל אנחנו, התפיסה שלנו שהיא מאוד מאוד, אנחנו מאוד מאוד עם יד על הדופק, מאוד יודעים, אני עדיין מכירה את כל המרצים ה-98 האלה, אבל אני מניחה שזה כבר יותר. לא, אי אפשר. יודית אמרה לי את משפט יפה, בשלב זה הבייביסטר, אני לא בטוחה כמה תוכלי להיות בייביסטר, והיא צודקת, בהחלט כן. פרויקט אחר, שוב, צורך, VGU זה האוניברסיטה היהודית ברשת. אני מניחה ששמעתם עליו, זה פרויקט שהתחיל כבר לפני כמה שנים,
פרויקט הדגל של אוניברסיטת בר אילן, קורסים ביהדות שעולו על רשת האינטרנט, עברית ואנגלית. זה פרויקט שזכה להצלחה מועטה, אני חושבת שהוא קדים את זמנו, אנחנו לקחנו אותו אלינו, והמרנו את כל הקורס, הצוות כאן המיר את כל הקורס, העברנו אותם להיידר, ומתחילים להפעיל. שוב, זה קורסים שפולי אונליין, הם הסלף פייס, למידה עצמית, קורסים מדהימים, שמשלבים בתוכם הרבה מאוד וידאו, המון נס, הושקע הרבה מאוד בפיתוח. אני מצטטת את הנשיא שלנו שאמר שהוא השקיע בסביבות מיליון דולר בפיתוח הקורסים, אז אנחנו לוקחים את זה ואנחנו מאוד מאמינים. עוד פרויקט למשל, המחלקה לאנגלית כשפה זרה שנייה שלנו, כאן זה הקורס שלהם. היכולת של ללמד אנגלית, כתיבה באנגלית, בהחלט דבר שהם זיהו את הצורך, אנחנו מדברים על 1,000 סטודנטים בשנה הבאה, כ-15 קורסים, ושוב זה בצורה מאורגנת. אז זה כשאני אמרתי שאנחנו מזהים ומחפשים צורך, אני לזה התכוונתי. החלק האחרון של מה שאני, של דבריי, אני רוצה, אמרתי לכם, למחקר, להציג לכם, אנחנו עושים מחקרים, בין היתר, מחקר שאני לא אדבר עליו, מחקר, אנחנו בונים כלי עבודה, שפרופסור דב תמי מוביל את המחקר, שבו אומר איזה טכנולוגיה, איזה סוג של פעילות לימודית צריכה להיות בכל קורס על פי עולם התוכן או מתאימה לכל קורס, וזה כלי שבהחלט אנחנו מפעילים אותו ואני מקווה שבכנסים הבאים גם נוכל להציג אותו. אני מדברת על, רוצה להציג בפניכם בכמה דקות, אפילו הרצתי בלילה את הנתונים, על מחקר משווה שאנחנו מבצעים בין הטכניון באוניברסיטת בר אילן. מי שיודע, אני מלמד באוניברסיטת מרילנד, אוניברסיטי קולג', ושם, מה שנקרא, כל הזמן עושים לנו סדנאות כחברי סגל, כולל בדרך לקביעות, אנחנו חייבים לעבור כך וכך סדנאות. ואחת הסדנאות הייתה, הציגו בפנינו אסטרטגיות הוראה מקוונות שנחשבות לטובות ביותר. ובסדנה הזו קיבלנו כלי, והכלי הזה זה שאלון אף קרס עם הרבה מאוד פרמטרים, קרוב ל-100 שאלות בתחומי הפריטים, והוא מעוגן תחת 8 עקרונות אופרטיביים אפקטיביים להוראה בכלל, לאו דווקא להוראה אונליין. הנה דוגמה שנתתי לכם, דוגמה לעיקרון שהוצג, Develop Student Effectiveness as Learners. אוקיי, מה זה הסיסמה הזו, איך פורטים אותה לפרוטות, זה ישנו כאן, אני לא אוכל להציג, אבל אני שוב מקווה שבכנסים הקרובים נוכל להציג. במרילנד מה שהם עשו, עשו שלב נוסף, הם זיהו מרצים שהם טובים, והלכו למרצים הטובים, עם השאלון האב קרס הזה, וביקשו מהם למלא את השאלונים. ואז הם אמרו, בואו נראה מה מרצים טובים משתמשים. מה זה מרצה טוב? מוגדר כמרצה טוב על ידי הסטודנטים ועל ידי הקולגות, נדמה לי על ידי הסטודנטים. קיבלתי את הכלי הזה בתוך מחויבות שאסור לי לשנות אותו, ואנחנו גם החלטנו בטכניון ובר אילן לעשות את זה. אמרנו, נלך למרצים טובים, שהמרכיב האינטרנט בתוכו כבד, ונעביר את השאלונים והרעיונות האישיים. האין לא עומד להיות גדול, אני כבר אומרת לכם. כרגע אני אומרת לך, אנחנו נגיע לגרועים ולבינוניים, נגיע, אבל אנחנו... אז זו הייתה החלטה כרגע נקודתית. יכולנו להחליט שאנחנו מעבירים את זה בקרב כל המרצים, זו גם החלטה שיכולה להיות. החלטנו כרגע ללכת למרצים טובים יותר מכך. בבר אילן החלטנו שנתמקד בעולם התוכן, מדעי החברה והרוח, כדי שתהיה עילה להשוואה לטכניון. זה לא שאנחנו לא שנשאל מרצים גם תחום מדעי המחשב מתמטיקה אצלנו, אבל כן אנחנו רוצים להשוות שאלה שמעניינת אותנו, עולמות תוכן, מה קורה עם עולמות תוכן. אז בוודאי שאת צודקת, כרגע אמרנו בואו נלך למרצים טובים. ה-N שלנו לא עומד להיות יותר מ-15, N מאוד קטן. ושוב, מה שאמרתי, עם קורסי אונליין, ואני רוצה לתת לכם אמצעים ראשונים, זה לא כתוב כי זה אתמול בלילה, עשיתי את הארצות, אנחנו הספקנו לשאול, ושוב זה משהו כמו באזור שעה וחצי, כל מרצה, אז תבינו כמה, זה כבד מאוד. 6 מרצים, רק אחד מהטכניון הזה, אין פה סטטיסטיקה השוואתית כרגע, זה רק השישה האלה, ואני רוצה לתת לכם נתון על קצה המזלג, ובזה בעצם נסיים. מאפיין מאוד ייחודי, מאפיין שמאוד בולד אצל המרצים האלה, שימוש כבד מאוד בקבוצות הלימוד. זה אולי טריוויאלי, אבל זה מופיע מאוד חזק כאן, הסקאלה מ-1 עד 5, והם נתנו, אני ב-4.5, וסטיית תקן מאוד קטנה. אז זה מראה שזה, כפי הנראה, זה הכיוון. מסך 8 העקרונות, שאגב, אנחנו עשינו 7, הורדנו 1, וביקשתי את אישור של מרילנד,
זה היה עיקרון, באיזה מידה הסביבה הארגונית תומכת בלומד. לא הטכניון ולא אנחנו אמרנו, סביבה ארגונית, ההנהלה הארגונית או משהו דומה, לא הרגשנו שזה כל כך תקף, החלטנו להוריד את זה, כי גם כך זה שלא מאוד ארוך. העיקרון שזכה למרב, לציון הגבוה, הוא עיקרון שנקרא, אני אקרא את זה באנגלית, Broaden the learner's experience of the realities being studied. בעצם זה עיקרון קונסטרוקטיבי שמצא את ביטויו בהסכמה לאסטרטגיה הבאה. המרצים דיווחו על כך שהם עושים את הדבר הבא. Students were encouraged to incorporate into their studies their own experience at work and in other settings. זאת אומרת, להביא את העולם, הסביבה, כל מה שאנחנו קוראים מהעיקרון הקונסטרוקטיביסטי. ואלה ציונים של 4.7-4.8. כלומר, מה שאנחנו מרגישים, שהכיוון הוא כיוון באמת יישום הקונסטרוקטיביזם, ואני אומרת לכם, זה מרתק, הרעיונות מרתקים, יש לנו ימבה של נתונים מדהימים, ואנחנו בהחלט נשמח לשתף פעולה עם אוניברסיטאות אחרות בהקשר הזה. אז זהו, תודה רבה. מה זאת אומרת? שבע נקודות מהציון הוא מקבל את ניסה לאתר. אתם שומעים אותי? מריאן?